ארבעת המפגשים היחידים בין הפועל עכו לאשדוד, הקבוצה הצפונית מעולם לא הצליחה לנצח. אלי כהן רוצה לעשות היסטוריה וגם להתקדם צעד משמעותי לעבר הצמרת. מצד שני, ליוסי מזרחי יש מחשבות שונות לגמרי, לעשות סוף סוף ניצחון חוץ ראשון העונה, ולהמשיך את היכולת הטובה מהניצחון מול ביתר. אחורה ללוי. פעם זו עכו שמחזיקה בכדור. סולליך. סולליך עם הכדור, יכול לבעוט, והוא עושה את הראשון! איזה גול נהדר של סנטיהו סולליך! אמרתי שהוא יכול לבעוט, הוא עושה את זה בצורה מושלמת, הישר אל החיבור השמאלי של אופיר מרציאנו, איזה שער נהדר! כדור קרן עכשיו, של עכו. וזה עולה גבוה, ואולי זה יכול להיות השני. והצלה נהדרת של מרציאנו, ניסיון כדור רוחב של סשפוביץ'. אשדוד משחקת לאט. בשלב הזה של המשחק זה די חכם, מסירות קצרות, לנסות לשבור את ההגנה ופס נהדר של ביטון לאגף. צריכה לבוא הגברה וזה מה שקורה. ביטון מגיע לריבאונד! איזו בעיטה נהדרת של ביטון, וגורש עודף את הכדור נהדר. ועכשיו בן לולו. אין לו אף אחד איתו באגף, ועכשיו מצטרף אליו ורטה. ורטה יעשה, מוסר, ואיזו החמצה! וואו, איזו החמצה של שריקי! כדור טוב של ורטה, גורש, לא קולט את הכדור הזה, ושריקי מגיע משישה מטרים, מצליח לבעוט את הכדור מעל השער. הכדור הולך ימינה עכשיו. ורטה. מקביעה! והכדור מעל המשקוף! איזה מצב נהדר של אשדוד! ורטה מגביע, ביטון מתרומם מעל כולם. מעשרה, 11 מטרים, מצליח לנגוח את הכדור, אבל מעל המשקוף. ורטה, ביטון עם סיבוב נהדר ומסירה טובה. שריקי החוצה. רביבו, עם עוד הקבעה, וזה אחת אחת! משה בן לולו, עם עוד שער! איזו הגבהה נהדרת! ומשה בן לולו מגיח בין כולם, מסתנן, נוגח לפינה ומראה למשה ביטון איך נוקחים כמו שצריך לשער. אחת אחת בצדק, אשדוד מאזנת. רביבו, רביבו רץ, רביבו יכול לבעוט, רביבו מוסר. ורטה צריך להוציא רוחב טוב, רביבו מקבל, רביבו בועט! לא מספיק מדויק. עכשיו זאת תקפה של עכו, סולליך עובר, זה צריך להיות השני, סולליך, מוסר, וזה נכנס! איזו התקפה נהדרת של הפועל עכו! סולליך מוסר את הרוחב אחרי שהוא עובר שחקן, וסטפן סשפוביץ' עזר, עושה 2-1 לעכו. האם עכו יכולה לסגור עניין? סשפוביץ' עם הכדור. ועכשיו זה לוי, צריך למסור לסולליך. לוי בועט! אבל מרציאנו עודף. כריסטוב האיש שמגיע לכדור הזה. ושריקי מסתובב. קולה עם הכדור, מוסר לשריקי. שריקי מגביע! וזה נכנס! זה נכנס! 2-2! פטי היה כובש! שריקי האיש שמבשל! פטי היה עולה לכדור הזה! ונוגח פנימה! האיש שמשתלט עליו זה זומה, דוידוב, מנסה להחזיר לזומה, לא טוב, זו מתפרצת של אשדוד, כדור נהדר לשריקי, שריקי מול השער, מה שריקי יעשה? שריקי מסתובב, שריקי מוסר, כריסטוב צריך לכבוש! מה יעשה כריסטוב? מוסר גם הוא! איזה פריירים, אשדוד!